מרי. פופינס, you came back. הקסם תמיד חוזר כשצריך אותו. How did you do that? Do what? תנו לדמיון שלכם לקחת אתכם להרפתקה. You've forgotten what it's like to be a child. ללא תוספת תשלום. Everything is possible. Even the impossible. זמין גם בדיבוב לעברית. Off we go. מרי פופינס חוזרת. עכשיו בסלקום TV.